שלום, אנחנו רוצים לאגד את ארבעת המינים שלנו ולעשות טבעת חזקה שהם יהיו מאוגדים. מה אנחנו ניקח? לקחנו ענף אחד מכאן, מהלולב שלנו, לקחנו אותו והוא היה מחובר והפרדנו אותו לשתיים. ברגע שהוא שתיים, אני מניח אותו ככה. ענף אחד זה ענף שתיים. אני שם אותם שהם יהיו ממש מדויקים, מחזיק אותם, והענף שלמטה עושה סיבוב שלם. עושה סיבוב שלם. הענף הזה עכשיו יעשה גם סיבוב שלם מלמטה, כדי שיתפוס את זה שקופץ. זה סיבוב שלם. ועכשיו זה קופץ, הענף האחרון שלנו. כדי למנוע ממנו, אני רוצה את הענף הראשון שהגענו, הוא עושה גם סיבוב מלמעלה הפעם, והוא נכנס לתוך הטבעת הזאת שנוצרה לנו. נוצרה לנו כאן מעין טבעת, ואני משחיל אותו בעדינות. והוא עובר לצד שני. אוקיי, אני מראה שוב. זה הענף הראשון, זה הענף השני. הוא בא לכאן, הוא קופץ. אני רוצה לנעול אותו. איך אני נועל אותו? אני מכניס את הענף הזה הראשון מלמעלה, והוא יבוא להיכנס פה. ואז נוצר לנו טבעת. הטבעת הזאת אני מהדק עד לכאן. אוקיי? ובשביל הענף השני גם, רגע, את זה אני נועל עכשיו, אנחנו ננעל אותו. שישב עליו חזק חזק. וקיבלנו מעין פלוס כזה. עכשיו אחרי שיצר לנו את הפלוס הזה, אנחנו נבחר, לא משנה איזה ענף תיקחו, פשוט הוא יעשה סיבוב מסביב לכל הגוש. אני יכול לקחת את זה, אני יכול לקחת את השני, זה לא משנה. ואז נוצר לי טבעת, ואני מושך. נוצר לי טבעת, אני לא מהדק עד הסוף, ואני מייצר עוד טבעת עם זה, עם הענף השני שלא יצרנו איתו טבעת. משחיל אותו. ונוצר לי שתי טבעות. אוקיי, שתי טבעות. אחת להידוק, והשנייה לתפוס את ארבעת המינים. אני לוקח את הלולב שלי, אני משחיל את הטבעת בארבעת המינים, לפה, מהדק, וזה בשביל להדק את הקשר, נקרא לזה. ויש לנו פה הידוק. ניקח מספריים, זה מה שיצא, אפשר לרוץ ככה, להכין הרבה עד הסוף. אפשר גם להכין מעצי דקל. אפשר לגזור ככה, אפשר לגזור צורת פיס, מי שיודע לגזור יפה. זהו.